קרן, מה אנחנו עושים פה היום? האמת שהיום אנחנו נפגשים עם קבוצה של בנות מגיל 30 ואילך, לומדים קצת על השינויים שקורים לנו בגוף, מה לצפות, מה לעשות, איך להתנהג. זהו בגדול, קצת לקבל כלים פרקטיים, בואו ניכנס ונתחיל. זה חצי קילו של שריר וזה חצי קילו של שומן, אוקיי? הנראות שלהם שונה, אוקיי? אבל הם שם כל הזמן. יש לנו את המיינדסט, ובלי המיינדסט אנחנו לא יכולות להוציא את התזונה ואת הפעילות הגופנית הזאת לפועל. אני ככה זוכרת את עצמי בתוך הבחורה שכל הזמן רק חשבה על האוכל. להגיד לכם את האמת, גם היום אני עדיין חושבת על האוכל. ההבדל היחידי היום הוא שאני יודעת פשוט איך לנהל את המחשבות האלה. אנחנו לא יכולות לאכול כמו שאכלנו פעם. אנחנו סופגות פחות טוב ויטמינים שאחראים על כל תהליכי החיים בגוף. אז ההמלצה שלי היא סדר גודל של 150 דקות של פעילות אירובית שבועית, שאת מחלקת אותה, את מפזרת אותה. את צריכות להבין, אנחנו שונות. כל אחת צריכה משהו ולכל אחד מתאים משהו אחר. את מסכימה איתי שאם אני עכשיו שמה את המשקל הזה על הרצפה, עולה עליו, רואה משהו יראה לי, כרגע הוא מראה לי מספר חמוד. אני שותה את כל הכוס הזאת, שיש פה איזה 300 מיל מים, שווה ערך ל-300 גרם. אני אעלה על המשקל הזה עוד הפעם אחרי שאני אשתה, אני אהיה עוד 300 גרם, נכון? שמנתי? הדרך שלכם נמצאת איפה שהמחשבות שלכם, ותדאגו שהמחשבות שלכם יהיו טובות, כדי שהדרך שלכם תהיה מענה. ותודה לכן שבאתן. אני מאוד מעריכה את זה שהקשבתם לי.